אנחנו נמצאים חומש חדש, פרשת שמות. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב, איש וביתו באו. במה הסתיים חומש בראשית? חומש בראשית הסתיים פרשת ויחי. מה הפסוק אותו? הפסוק האחרון? לעיני בני ישראל? לא. לא, זה סוף התורה. הרב בכר היקר, חומש בראשית באיזה פסוק מסתיים? ויחנתו אותו ויישם בארון במצרים. כפורה. ויישם בארון במצרים, ואלה שמות בני ישראל. אומר הרב מוצפי, אנשים היו חיים פעם בין גויים. מה השם שלך? ז'ק. הוא לא אומר יעקב. לא נעים, כולם פה גויים. מה השם שלך? אחמד. באמת היה לו שם אחר. מה השם שלך? מוסא. השם שלו משה, יוסוף. למה? חיו בין גויים. אומר הרב מוצפי, מתי חזרו להשתמש בשמות היהודים? במצבה. אחרי שהם היו מתים, על המצבה לא היו רושמים ז'ק, יוסוף, מוחמד, היו רושמים אולי בסוגריים, שאנשים ידעו מי מדובר. אבל השם בלי סוגריים היה השם האמיתי. אומר, ויישם בארון במצרים, אחרי שהוא בארון במצרים, ואלה שמות בני ישראל, ראובן, שמעון, לוי ויהודה. אחרי שהאדם נקבר, חוזר לשם המקורי. הרי גם יוסף היה לו שם גוי. צפנת פענח, זה שם שפרעה נתן לו. נכון? בסדר. שם עם משמעות יהודית, אבל עדיין זה פרעה נתן לו. אומר, ויישם בארון במצרים, אז ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים. אז חוזרים לשמות, כל אחד לשם היהודי שלו, על המצבה רושמים את השם האמיתי. אז זה אמרתי לטל עכשיו, יהודי בארץ ישראל, כל דקה צריך לשמוח. נכון. אתה מבין, טל חזר לנו מחול, אתה רואה פרצוף ברצפה, כאילו היה רוצה להישאר שם. אמרתי לו, אין כמו ארץ ישראל הקדושה. ארץ ישראל, ארץ הקודש. גם אם יש צרות, מלחמות, אזעקות, השם מרחם, לא על אף אחד מישראל, עדיין ארץ ישראל, ארץ מיוחדת. טוב, כתוב הפסוק, ואלה שמות בני ישראל, הבאים מצרימה. מה זה הבאים? לשון עבר או לשון הווה? הווה. עכשיו הם באים? הם באו מזמן. הם באו עם יעקב אבינו לפני עשרות שנים, לפני כמה שנים טובות. היה צריך לומר, אלה שמות בני ישראל, שבאו מצרימה. באמת, מה כתוב בסוף הפסוק? את יעקב איש וביתו, באו. חזר לדבר כמו שצריך. למה בתחילת הפסוק הוא אומר לי, אלה שמות בני ישראל, הבאים מצרימה ולא באו? רבותיי, בא להגיד לך, אצל הגויים האלה, המצרים, הכל אינטרסים. כשצריכים אותך, נשקו לך את הרגליים. כשלא צריכים אותך, מטען חבלה מתחת המכונית. כשהיו צריכים את יוסף הצדיק, הוא היה האיש החכם, 7 שנות צבא, הוא חלקל את מצרים, כבודו, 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 עם ישראל מלכים, נתנו להם ארץ גושן. נפטר יעקב, נפטר יוסף, לא צריכים אותם? אלה שמות בני ישראל הבאים, כאילו איזה תיירים שהגיעו עכשיו, הלו, אני לא חדש פה, אני כבר שנים פה. נגמר, הכל אינטרסים. פתאום הבאים, כאילו אתמול הוא הגיע, בלי אזרחות, בלי מעמד קבע, כאילו איזה מהגר שבא לבקר פה. זה הבאים מצרימה. נו, מה קרה בכל זאת? בסוף כתוב, איש וביתו באו. הייתי המפרשים מסבירים. מסבירים המפרשים, מה זה איש וביתו באו? בכבוד, בכבוד. הכנה לבר מצווה. מה זה איש וביתו באו? מסבירים המפרשים, יעקב אבינו ידע שהדרך להתמודד עם טומאת מצרים זה לבוא נשוי. אם אדם בלי אישה, יש הרבה ניסיונות. אומר יעקב אבינו, איך אני אצליח לשמור על הילדים שלי במצרים? איך אני אצליח? כל מי שירד למצרים, איש וביתו. מי זה ביתו? ביתו זו אשתו. איש וביתו באו, שירדו זוגות זוגות. ברגע שהם נשואים, יש ככה פחות תקלה. אתם יודעים, הרדב"ז היה גאון עולם. החידה מעיד שהוא ראה בצרפת 30,000 כתבים של הרדב"ז. זה רבי דוד בן זמרן? כן, רדב"ז. הרדב"ז הזה היה בסוף בצפת, נפטר בגיל 110, הלוואי על כל עם ישראל. הוא כתב איזו הלכה מעניינת. הוא כותב, ידוע שיהודי שנוסע לחוץ לארץ, בחוץ לארץ יש פעמיים כל חג. בארץ ישראל, יום אחד. כתב הרדב"ז, אם אדם נסע לחוץ לארץ עם אשתו, אז יעשה פעמיים חג, כמו בני חוץ לארץ. למה? אם הוא נסע לבד, אבל אשתו נשארת פה, יעשה פעם אחת. כולם לא הבינו מאיפה הגיעה ההברקה הזאת.
דנו, מאיפה הוא הביא את זה? עד שבא בעל ההפלאה, דרש מפה. את יעקב, באים מצרימה, איש וביתו באו. מתי זה נקרא שהאדם מגיע? זה איש וביתו ביחד. לבוא לבד, השארת את אשתך מאחורה, זה זמני. אבל כשאדם מגיע עם אשתו ביחד, זה נקרא איש וביתו. אמר לי פעם איזה מישהו כאן בבית כנסת, סיפר לי שהוא יוצא לחופש. אמרתי לו, מה עם אשתך? עושה לו לבד. אמרתי לו, לא עם האישה. אני יוצא לחופש, כבוד הרב. אתה מבין? הוא לא מבין מה אני רוצה. עם האישה לחופש, אז מה עשינו? חופש מהאישה אני הולך. השם ירחם. גם הבאים זה רמז לגלויות, בבל... הבאים, גלויות הבאות. היה אחד יום אחד בעל הרב. איפה הילד הצדיק? איך קוראים לך? שכחתי. חיים, את הבדיחה הזאת אל תקשיב. טוב, היה אחד בעל הרב. אמר לו, כבוד הרב, עשה בבקשה, אני רוצה לחיות עד 120 שנה. אני רוצה לחיות עד 120. מה, אתה רוצה לחיות עד... מה נשמע? כבוד הרב, אני רוצה לחיות עד 120 שנה. מה, לא תתחתן? הוא אומר, הרב, אם אני מתחתן, אני אחיה 120 שנה? או לא, כבר לא תרצה. טוב, הלאה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, ידוע רבותיי, הגימטריה, הראשי תיבות שיש במילים האלה, כולם יודעים, ואלה שמות בני ישראל, ראשי תיבות, וחייב אדם לקרוא הפרשה, 2 מקרא ואחד תרגום, כולם מכירים. ואלה שמות. כשאלה שנשאלת, היה יותר מתאים לרמוז את זה בבראשית, כשמתחילים את התורה. למה בשמות? כשמתחילים את התורה בבראשית, אז תרמוז לי 2 מקרא ואחד תרגום. מה חיכית לי עד חומש שמות כדי לרמוז את העניין של 2 מקרא ואחד תרגום? כשמתחילים את התורה, זה המקום לרמוז. התשובה אחת, הרב וייס היקר, היא תשובה שהיא מוסר השכל. ובראשית, זה כמו תחילת דף היומי. כולם מתחילים 2 מקרא. בהמשך הם נופלים. באים בחומש שמות להגיד לך, חמוד שלי, התחלה חדשה, תתחיל מחדש, תתחיל מחדש. אפילו אם נפלת בירח, היסרה, תולדות, לא נורא. חומש חדש, עזוב מה היה, תתחיל מההתחלה. וזה פירוש אחד שראיתי, למה רמזו 2 מקרא ואחד תרגום דווקא בשמות ולא בבראשית. כבוד הרב, משחילה השאלה, מה הכינוי של חומש שמות? כמו הפיקודים זה... ספר האמונה. אמונה? כן, ספר הגאולה. כל פנים, ראיתי עוד פירוש, אלון, למה דווקא בשמות רמזו את 2 מקרא. פרשת שמות, על הפסוק השני, השלישי והרביעי, אין שום הבדל בין המקרא לתרגום. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, בנימין, דן, נפתלי, גד ואשר. תסתכלו תרגום, מילה במילה, ללא שום שינוי. היה מקום להגיד, אולי את הפסוקים האלה לא צריך לקרוא 2 מקרא, ואחד תרגום. היא חוזר 3 פעמים אותו דבר. אומר לך, לא, פה אני רומז לך 2 מקרא. גם המילים האלה על ההתחלה, שיש לך פסוקים שאין שום הבדל בין המקרא לתרגום, בכל זאת תקרא אותם 2 מקרא ואחד תרגום. אפילו שאתה לא רואה שום הבדל וזה נראה לך אותו דבר, בכל זאת תקרא אותם 2 מקרא ואחד תרגום. כל הכבוד, תעמוד, מצווה דאורייתא. לא רע. מה אתה אומר? לא הכל בסדר, מצווה מהתורה, למה אתה מפסיד אותו? אשריך, ראש השני היקר. טוב, באת היום, נמחל לך על שבוע שעבר. לא משנה. עוד פירוש רבותיי, למה ואלה שמות נרמז 2 מקרא ואחד תרגום דווקא בפרשה שלנו ולא בבראשית. ראיתי שבספר דורש ציון הביא, אתם יודעים, בפרשות האלה זה השובבים. מה זה השובבים? צדיק שלי, אתה נמצא לא על השתק, שומעים אותך. פרשות שלנו זה שובבים, משמות עד משפטים, ירדו למצרים ועלו. מה זה שובבים? בעצם אדם בא לתקן את ניצוצות הקדושה, ככה אומרים מקובלים, אני לא מבין בזה, שנטמעו בתוך הקליפות. יש קדושה, באים להציל אותה. מתוך טומאת מצרים באים להציל את הדברים הטובים שיש בתוך הטומאה. הוא אומר, על פי הקבלה, יש נשמה ויש גוף. הגוף זה העוטף של הנשמה. הוא אומר, גם יש לנו בעצם את הפסוקים ואת התרגום. הפסוקים זה נקרא הפרי, והתרגום זה הקליפה של הפרי. זה בעצם השומר עליו. דווקא הפרשות האלה שיוצאים להציל מתוך הקליפות את הנשמה שלנו, באים לרמוז את הפסוק עם התרגום ביחד. אם לא הבנתם לא נורא, גם אני לא לגמרי, אבל עדיין זה מה שראיתי. ראיתי עוד פירוש שמסביר למה דווקא פה נאמר התרגום. שימו לב. מה העניין לקרוא 2 מקרא ואחד תרגום? אנחנו קוראים את התרגום, מי שלא יודע ארמית מהגמרא קצת, לא מבין מה זה הסבל הזה. כאילו, מה העונש?
אגב, גם מי שיודע הרבה גמרות, זה ארמית קצת שונה. כן, זה לא אותה ארמית. היא לא אותה יכול ללמוד את כל הש"ס 20 פעם, אתה מגיע לפה, אתה עדיין מרגיש סינית. הארמית פה גם שונה מהגמרא, קצת. היא לא התלמודית, היא לא ארמית תלמודית רגילה. שאלת השאלה מה? התשובה היא קודם כל, למה קוראים תרגום? כי בזמנם הרב שושני, זה היה עברית. זאת אומרת, השפה המדוברת אז הייתה תרגום. אז הבנתי, לכן צריך פעם אחת תרגום. אבל למה פעמיים מקרא? מספיק פעם אחת מקרא, פעם אחת תרגום. למה פעמיים מקרא? הם לא היו מבינים הרי את המקרא, אנחנו מבינים את המקרא ולא את התרגום. הם היו מבינים רק את התרגום. למה תקנו לקרוא פעמיים מקרא? לא מבינים גם ככה. לשנן אולי, לשינון. אומר הרבייה, תקשיבו טוב. אומר הרבייה, כאן בפרשה, מיד רש"י כותב על ההתחלה, פסוק הראשון. אף על פי שמנען בחייהן בשמותם, חזר ומנען במיתתן להודיע חיבתן. כבר בבראשית, בסוף חומש פרשה, בסוף בראשית, הקדוש ברוך הוא ספר את עם ישראל, ב70 נפש וכו'. למה ספר אותם עוד פעם? רב שושני, אתה לא, אצלך הכל מגיע בהעברה בנקאית, אבל כשאחד מקבל משכורת לכיס, איזה סטפה רצינית, סופר אותה, אתה אומר לו, לפני שעה ספרת, תן לי ליהנות, כיף לי לספור את הכסף שלי, עושה לי טוב. איך כותב המשנה ברורה? להגיד פסוקי דזמרה כמונה מעות. לא אמר כסופר את הילדים, אין לך כוח בשבילהם, אמר לך כמונה מעות. כך אומר המשנה ברורה, יכל להגיד כמו סופר את הילדים שלו, הוא לא אמר. וכמו שאתה סופר כסף, איזה תענוג, עוד פעם ועוד פעם וחשק. רבנו זה הרצינות כאילו? לא רצינות, זה לאט לאט, מילה במילה. אומר המשנה ברורה, תגיד פסוקי דזמרה כמו שאתה סופר כסף. לא אתה מגיע, השם מלך, קפיצה לאשרי, קפיצה ליוצא אור, ויאללה, מקפל את התפילין. אומר לו, תתחיל לספור כמו שאתה סופר מעות. שימו לב, בא אומר לך הפסוק פה, למה השם סופר אותנו? כי הוא מחשיב אותנו. אומר הרבייה, אתה יודע למה קוראים שתיים מקרא? להחשיב את הקדוש ברוך הוא. המקרא זה התורה. אני לא יכול להשוות את התרגום לתורה. התורה זה השם נתן לי. אני חייב, גם כשאני קורא מקרא ותרגום, שהתורה תהיה חשובה יותר מהתרגום. הוא אומר, לכן השתיים מקרא ואחד תרגום, לפי זה נרמז בשמות. בא להגיד לך, כשאתה מחשיב את הקדוש ברוך הוא, יוסי, תודה רבה, יוסי. בא להגיד לך, כשאתה מחשיב את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מחשיב אותך. אתה מחשיב אותו, קורא את התורה פעמיים, הקדוש ברוך הוא סופר אותך עוד פעם ועוד פעם להודיע חיבתם. צריך לדעת, אם הקדוש ברוך הוא לא עובדים בצורה שהוא ציווה, אני חייב. איך בא אליי פעם מישהו, כבוד הרב, אם אני אעשה ככה, לא ישרפו אותי בגיהנום? אמרתי לו, זה לא השפה המדוברת. זה לא השפה. אצל הקדוש ברוך הוא באים באהבה, לא שרפות ולא פיגועים. באים באהבה ושמחה. הייתי בספר לרומם, הביא סיפור מאוד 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 יפה. שתף אתכם בסיפור שראיתי. הוא מביא, היה אברך אחד קנה רכב חדש. הזמין רכב, אמרו לו 18 ימים הרכב מגיע. בסדר. בינתיים ב18 ימים האלה, אני אנסה למכור את האוטו הישן שלי. לא כזה ישן, איזה קאפ פיקנטו, לא יודע איזה מודל טוב, אבל עדיין. בקיצור, רבי שלמה, שלום עליכם, הוא אמר, אני אנסה למכור. טוב, הגיע עבר ה18 יום, הרכב עדיין התקשר אליהם, לא יש שיקום, מצטערים, לא הגיע. טוב, בינתיים הגיעה איזו אישה אחת, לא דתייה, לקנות את האוטו. קאפ פיקנטו, לפי המודל, לפי הזה, היא מוכנה לשלם לו 45,000 שקל. זה המספר, אני לא ממציא לכם מספר, זה המספר. אמר לה, המחיר בסדר, אבל יש לי עוד בקשה. מה אתה רוצה? אם הכסף בסדר, מה יותר מזה צריך? אני שומר מצוות. לא רוצה להחזיר אותך בתשובה, אבל אני רוצה שהאוטו הזה ישמור שבת. חמוד שלי, כל השבוע אני בעבודה. שבת זה הזמן של הים, בילויים, עניינים. לא מתאים לי. תראי, אני לא חייב בפשטות הלכתית. מותר למכור אותו גם למי שלא שומר שבת בפשטות. אבל לא מסוגל לעשות את זה לאבא שאוהב אותי. לא מסוגל לעשות לו את זה. אבא שלי אוהב אותי. אני מרגיש כאילו שאני לא מסוגל. לקחת אוטו שלי ששמר שבת, לתת אותו למישהו שככה עם האוטו הזה ייסע בשבת. לא יודע, המצפון שלי לא נותן לי. אז תמכור לשומר שבת. בסדר, לא הגיע, מה לעשות? היא אמרה לו, עם כל הכבוד לך, אני לא שומרת שבת. תפלל עליה שאני אחזור בתשובה, בינתיים לא. טוב, תודה. ויתר על הקונה. הלכה. מה, גם ככה האוטו עדיין לא מוכן. לא, האוטו לא היה לו עדיין. עדיין לא הגיע האוטו שלו, בסדר. שעתיים אחרי רבותיי, מגיע לו איזה בעל תשובה עם כל האורות. ככה איזה ברסלב, שערות מכל הכיוונים. השתבח הבורא, מה אח שלי? 50. ברוך השם, מוכר אוטו. טוב, שמע, האוטו סבבה. אוקיי, כמה אתה דורש עליו? 45. אני מוכן 42.5.
אמר לו, לפני רגע הייתה פה מישהי 45, אז תמכור לה. אני זה מה יש לי. הוא אמר, תשמע, עדיף ציפור אחת ביד, ושתיים על העץ, שיהיה 2,500 שקל פחות כפרה. מחר לו. למחרת הוא מקבל טלפון, האוטו מוכן. נוסע לשם על המגרש, לא יודע איפה, לנמל, לגהנם, הולך להביא את המכונית. תפס את המנהל בעצמו, תקשיב, לא קורה לנו בדרך כלל כאלה דברים, איחורים מהמועד שקבענו. החברה הכי תפצות אותך, מביא לו איזה מעטפה עם כסף, פותח אותה, 2,400 שקל. שלא תרגישו שאתם מבינים לבד. הוא הלך, סיפר את הסיפור הזה בבני ברק לרב משה שטיין, לא יודע מי זה, ככה כתוב, סיפר לו. אמר לו, הרב, תגיד לי, כשלא מכרת לאי ב-45, זה היה עם חשק או עם קרץ כזה, כאילו. אולי באמת הרב הפריע לי, מה אני אגיד לך, הפריע לי, שבת, אבל הפריע לי. אמר לו, זה 100 שקל, זה 100 שקל. אם זה היה בלב שמח, היית מקבל 2,500. עשית יותר ממה שצריך. אבל איך אומרים, עם כזה חצי פרצוף, על החצי פרצוף הזה ירד 5 שקל, כדי שתבין שגם החיות, איך שאתה עושה את הדברים, השמחה, אני אוהב את השם, לא כי אני חייב, כי עושה את זה בשמחה. כשאתה עושה את זה בשמחה, בצורה הזאת, זה יותר עובד. יש עוד פירוש, למה באמת הקדוש ברוך הוא ספר אותם עוד פעם? מה קרה? אז רש"י מביא מפני חיבתם כל הזמן סופר. בסדר, עוד פירוש. למה אחרי שספר אותם בבראשית 70 נפש, עוד פעם ספר אותם בתחילת שמות? אתם יודעים, אנחנו יודעים, כל דבר בטל ב-60. הרב שושני, אם נפל לך טיפת חלב לסיר של הצ'ונט, מה הדין? יכולים למכור לך אותו בליל שישי אחרי השיעור בבני ברק. לכתחילה, אין בעיה. זה אפילו מוסיף טעם סבבה. אגב, טוב, סיפור, אבל לא משנה, לא יצא מהעניין. בטל ב-60? בטל ב-60. יופי, סבבה. אתם יודעים, יש כמה דברים שלא בטלים. מתי אומרים שהדבר לא בטל ולא הולכים אחרי הרוב ולא אחרי 60? אחד, אם זה חתיכה ראויה להתכבד, חתיכה בגודל חשוב, או אם זה בריאה, או אם זה דבר שבמניין, שמוכרים אותו במספרים, 1, 2, 3, 4, לא בקילו, לא בסיטונאות, במניין, זה דבר חשוב. הכל הסביר הדבר חשוב. יש גם דבר שנקרא כל קבוע כמחצה על מחצה דמי. לא הולכים אחרי רוב חנויות כשקנית מחנות, אתה לא זוכר מאיזה חנות. אפילו שרוב החנויות כשרות, לא, זה ספק שיצא מאיזה מקום, כל קבוע כמחצה על מחצה דמי. הגויים תמיד אהבו להקנית את היהודים. התורה הקדושה אמרה, התורה שלכם, היהודים אמרה, ללכת אחרי הרוב. מי רוב העולם? יהודים או גויים? גויים, בטלים במיליארד, לא ב-60. אתם צריכים להיות כולכם כמו הגויים, לכו אחרי הרוב. אבל לא הגויים, בהלכות שלנו, בדינים שלנו, ללכת. תתבטל ברוב, ב-60, ב-100,000. ככה הם היו שואלים. זה לא שאלה באמת, זה שאלה צורך התשובה, אל תחשב קושיות. ככה הם שאלו, למה לא בטל ברוב? שימו לב, כשעם ישראל היה במצרים, היה את יעקב, היה את יוסף, הם היו צדיקים קדושים, עם ישראל היה חשוב. דבר חשוב, לא בטל. כשעם ישראל בארץ ישראל, גם לא בטל, כי זה מקום הקביעות. כל קבוע, מחצה על מחצה, לא בטל. אבל עכשיו עם ישראל בלי יוסף ויעקב, ולא בארץ ישראל. מה יעשה אלוקים כדי שלא יתבטלו ברוב גויים? ספר אותם. כל דבר שבמניין לא בטל. בזכות הספירה הזאת, עם ישראל ככה לא היה צריך להיות בטל במצרים. אם כבר ספר פעם אחת, אז זה כבר... שאלה טובה, אבל אז שהוא ספר זה היה כשיעקב ויוסף היו. אז שלא תגיד שרק כסף חשובים. היה צריך עוד ספירה כשכבר יעקב ויוסף לא נמצא. אתה כשלא מקשיב עד עכשיו. שימו לב, דבר יפה שראיתי. בעיקרון הייתי יכול למכור את זה במיליונים. אבל אתם, בגלל שאתם קבועים פה, זה בחינם. אם יש מישהו חדש, שיבוא אחרי השיעור. שימו לב. ואלה שמות בני ישראל, ואלה שמות בני ישראל הבאים, סופי תיבות, תהילים. ואלה שמות בני ישראל הבאים, סופי תיבות, חיים, תגיד את זה בבית, סופי תיבות, תהילים. בא להגיד לך, מצרימה. מה זה מצרימה? מצרימה זה הצרות. אדם רוצה לצאת מהצרות, חבוד הרביגל, יש פה מקום. אדם רוצה לצאת מהצרות, תשקיע הרבה על קריאת תהילים. ראיתי סיפור בזמן הקורונה. זוכרים את הימים האלה? 3-4 שנים. היהודי אחד הגיע למצב שהיה מורדם ומונשם, ברמת סיכון מאוד מאוד גבוהה, בחוץ לארץ. שזה היה בשוויץ אולי, לא זוכר. קיצור, בחוץ לארץ. היה במצב ככה רציני, כשהוא קם, עשה מסיבת הודיה, הזמין כל מיני אנשים. מכירים אותו יותר, הם מכירים אותו פחות. הם מכירים טיפה בבית כנסת, אבל ברמה של להזמין אותי לסעודה שלך, של הודיה, זה היה נראה קצת רחוק. ואז הוא עמד מדבר בפני 18 אנשים.
אומר, אתם יודעים למה קראתי לכם לפה דווקא לכם? כאילו אין לנו היכרות, אחד בקושי הכיר אותו. אני אגיד לכם, כשאני הייתי מספר להם אותו אדם מורדם ומונשם בשמיים, הנשמה שלי כבר הייתה רגל וחצי בעולם הבא. באה אמא שלי שכבר נפטרה בעולם המת, אמרה לי, רד למטה. אמרתי לה, אמא, מה זה רד למטה? מה, אני בעל הבית פה? איך אני ארד? אני לא יכול, אני קשור. והסתכלתי למטה, כל ה-18 שפה ישבו לקרוא עליי תהילים. בכוח התהילים האלה משכו אותי כלפי מטה והחזירו אותי לחיים. על הדבר הזה הוא עשה סיבת, הוא אומר, את ה-18 האלה הוא קרא. לא, הוא ראה אז כשהוא היה... איך הוא ידע? הוא זיהה אותם משם, הוא הכיר את האנשים. הוא הכיר את האנשים. הכיר, אבל לא ברמה שהיה מזמין אותם ביום-יום. הרעיון, מה זה בעצם תהילים? אתה קראת עליו תהילים? לא, לא אני מספר, אני מספר מה הוא מספר. זה שמספר כן. קרא עליו? כן. בטח. אגב, אחת החטופות שהשתחררה, שמעתי שהיא סיפרה שהיה איזה פרק תהילים שהיא חזרה עליו כל הזמן. היא לא אישה דתייה, אבל הכירה איזה פרק, פסוק, לא יודע מה. כל החודש הזה הייתה כל יום אומרת את התהילים הזה, והיא ככה הרגישה שזה מה שבעצם הציל אותה. אני אגיד לכם משהו, כמה כדאי באמת להשקיע בה, להשתתף עם הציבור. תהילים, מה שאפשר, עם ישראל ולא ברגע קל. אני ראיתי באמת השבוע, יהודי אחד, רב נקי, לא יודע אם אתם מכירים, הוא מספר שחבר שלו הלך לרבי דוד אבוחצירא. עכשיו, שבוע וחצי האחרונים, נהריה. הלך, אמר לו, כבוד הרב, הרופאים אומרים לי, חס שלום לא עלינו, שיש לי סוכר. סוכר. יודע מה זה סוכר? לא מה שאתה שם בתה. אתה חולי. יש לי סוכר. אמר לו הרב, סוכר? סוכר גימטריה רפואה. רפואה בלי וו. רפואה כתיב חסר, זה גימטריה סוכר. טוב, הרב, גימטריות זה יפה, אבל הרופאים אומרים, יש לי סוכר. אמר לו רבי דוד, תקשיב טוב. עם ישראל באחד הרגעים הכי קשים שלו. שבויים, חטופים, נהרגים אנשים, השם ירחם צרות על גבי צרות. הקדוש ברוך הוא מצפה מכל יהודי להשתתף בצרת הציבור. אם יש בן אדם שלא משתתף, אומר אלוקים, אני אגרום לך להשתתף. מביא לו סוכר, מביא לו תרדות, מינוסים, תאונות, השם ירחם. כל אחד צריך לדעת שעם ישראל בצרה יש לך שתי אפשרויות. או להשתתף עם הצרה של הציבור בלי שזה יבוא חלילה אליך, ואם אתה אומר, מה אכפת לי, אני גר במרכז, אצלי אין טילים, לא חטופים, לא משפחה בצבא, כל החיים היפים. אם אתה מרגיש כך, אומר אלוקים, חס שלום, אני אדאג להביא לך דברים אחרים שיטרידו אותך. כי אתה צריך להשתתף בצרת הציבור. עמו אנוכי בצרה. לא להגיד, אני ונפשי עוד, הכל בסדר. ספר שלפני 50 שנה במלחמת יום כיפור, בדיוק 50 שנה, הייתה משפחה בירושלים. כל שבת היו מכינים את החמין, שמים על הפתיליה, לא יודע מה זה, מכשיר כזה, זה שמטעינים אותו, אני מבין, ממלאים, פותחים, גז, נפט, לא יודע. כל שבת בבוקר, כמה? כל שבת בבוקר קמים, נכבה. אוכלים חמין קר. איזה צער זה, מכינים את החמין, רואה? עכשיו זה, איך יכול להיקבות? אף אחד לא נגע, רק מרוח. טוב, שבת אחת, אמרו מקרה, שבת הבאה, אטמו את כל הבית. קמים בבוקר, עוד פעם חופה. איזה 3-4 שבתות. הלכו לצדיק המקובל, לא יודע מי שמע עליו פה, מסתם מה שחלקכם כן, הרב מרדכי שרעבי. הלכו אליו, הרב מרדכי שרעבי. הלכו אליו. אמר להם הרב שרעבי, רבותיי, מלחמת יום כיפור. אנשים נהרגים, חיילים במלחמה, בתים בהפגזות. הקדוש ברוך הוא רוצה שכולם יהיו שותפים בצער. אתם, הצער שלכם שהחמין יהיה קר לכל אותם שבת. כך אמר הרב שרעבי. זאת אומרת, רואים פה באמת את המעלה כמה אדם צריך להיות שותף עם הציבור, נושא בעול עם חברו. זה קשור לפרשה. הפרשה שלנו הייתה ההתגלות הראשונה של משה רבנו עם אלוקים. איפה הוא פגש אותו? בסנה. בסנה. אלוקים, כפרה לך. קח איזה גינת הורדים בירושלים, איפה שהצלם וייס עושה את הפוסטרים של כל הקלות. שמה, בתוך הסנה, זה המקום לחנוך את האירוע של הפגישה בין משה רבנו לאלוקים? זה המקום? קח אותו לאיזה דייט ככה, באיזה מסעדה מפנקת, משהו טוב ברמה. מה קרה? בתוך סלע בתוך שיח קוצני. אמר לו אלוקים למשה, כמו שאתה רואה אותי עכשיו, ככה אני תמיד. עמו אנוכי בצרה. איפה שיש צרות, תהיה עם הצרות ביחד. וזה המנהיג שלנו, משה רבנו, שעוד מעט תראה לאורך כל הדרך, איפה שיש צרות לעם ישראל, הולך ויית, סוחב איתם בסבלותם. לאורך כל הדרך, זה המהות של עם ישראל. לא להגיד, מה קשור אליי? כל אחד צריך להרגיש, כן, זה קשור אליי. טוב, סוף העמוד למטה, פסוק ז', ובני ישראל פרו וישרצו
וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. תראו את הרש"י פסוק ז', אומר רש"י וישרצו שהיו יולדות 6 בכרס אחד. יש עוד דעות, אתם יודעים מה הדעות האחרות אומרות? 30 משהו. 60 אומר פה הצדיק, 60. יש דעות שאומרות שהיו יולדות 60 בכרס אחד. רש"י אומר 6. שאלת השאלה, למה היה צריך את הנס הזה? מה, היה חסר לפרעה את מי להטביע במצרים? איזה תינוקות לשחוט? למה היה צריך את הנס הזה? מה ראה אלוקים? היה חסר בילודה? היה חסר יהודים בעולם? מה קרה? גם ככה הם נולדו לתוך סבל, לפרעה. למה צריך את זה? הם נולדים, פרעה חצי מהם קובר בתית. למה? מה? רק לאחר מכן, בהתחלה לא היה סבל. אוקיי, אז למה אלוקים בורא תינוקות שאחרי זה ימותו? למה? מה צריך את הנס הזה? תקשיבו טוב. הם נמצאים במקום שלא שלהם. נו. אז איפה שהם נמצאים במקום שלא שלהם. להשתלט כזה, שיהיה מלא נפשות להשתלט, לא אלא... בכוונה, ההפך, להראות שזה לא לא מצב עושה. טבעי. הם לא במקום שלהם. נו. אז למה צריך כמו הרבה שיש ילדים לך מילואים? עיוות בלידה, אז יש להם פה משהו בלתי הגיוני של 6 בכרס. אבל למה היה צריך את זה? כי זה עיוות, הם נמצאים במקום לא נכון. לא הבנתי. זה בא להגיד, לרמוז להם שאתם לא חיים במקום הנכון? לא, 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 וואלה, אתה לקחת את זה למקום שלילי. כן. ברור שהילדים פה זה מקום חיובי. המילה ישרצו וירבו זה יותר מתאים לחיות ולא לבני אדם. מפה למדו שזה 6. כמו שרץ שמטיל 6. לא, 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 לא. אין מצב. זה פשוט שפה זה בקטע של ברכה. התורה מעידה את זה בקטע של קטע חיובי, לא בקטע שלילי. אתה רוצה להציג את זה כאילו זה עונש. לא, לא, לא. אנחנו בעד ריבוי הילודה עדיין. זה בני ברק פה, זה לא רמת גן גבעתיים. על כל פנים, אנחנו בקטע חיובי. על כל פנים, מה העניין בנס הזה? שימו לב רבותיי. הגמרא אומרת, היה ראוי שאם אדם מתחתן עם אישה שאסורה לו, לא יוולדו ילדים. בעיקרון היה ראוי של נישואין אסורים, אלוקים יעשה, שלכזה נישואים לא יוולדו ילדים. אלא אומרת הגמרא, עולם כמנהגו נוהג. כאילו, אומר אלוקים, אני לא מתערב בטבע. באמת לאמת, בנישואין אסורים היה צריך שלא יהיה ילדים, אבל כן יש ילדים. למה? עולם כמנהגו נוהג. עכשיו שימו לב. מה יגידו העולם? אם המצרים שלטו בגופם של עם ישראל, בוודאי ובוודאי שלטו בנשותיהם, עיין ערך חמאס ודי למבין. ודאי ובוודאי שלטו בנשותיהם. מה יגידו? כל הילדים האלה מהמצרים, בכלל לא מהיהודים. בא הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעשה פה לידה על טבעית. גם אם העולם כמנהגו נוהג, אבל לעשות נס, זה אין היגיון. גם אם העולם כמנהגו נוהג, רבותיי, לעשות נס בלידה של איסור, אין היגיון. בעצם הקדוש ברוך הוא עשה את הנס הזה, יוסי, כדי להראות לעולם שזה לא ילדים שנולדו מהמצרים. כי אם זה היה מהמצרים, היה נשאר על המקור ללדת 1, 2, גג 3. זה שנולדו 6 או 60, זה בא להגיד לך שפה זה לא מתערובת של מצרים, אלא זה מהיהודים לגמרי. עכשיו, איפה רמוז 6 ואיפה רמוז 60? איפה זה כתוב בפסוק? אז רש"י אומר 6 בכרס אחד, זה אפשר, תראו, שימו לב, בעל הטורים אומר פסוק ז', פרעו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, 6 לשונות, 6 מילים, יפה מאוד. ככה בעל הטורים מסביר. זה בעל הטורים. יש מפרשים אחרים מסבירים, לא. מזה שכתוב וישרצו, השרץ שמצאו, שנקרא השרץ הקטן שזה, זה 6. נראה לי עכבר, לא זוכר. מזה למדו שזה 6. יופי. יש כאלה, ראיתי מסבירים, מאיפה יודעים זה 6? כתוב, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. הם עינו את עם ישראל 6 ימים בשבוע לעבוד, בלי שבת, אבל 6 ימים עבדו, על כל יום של עינוי זכו לעוד ילד. כאילו אתם באים למעט אותם, יוולד להם. אז 6 כנגד 6. בא הבן איש חי אומר, קיבלתי תשובות למה, איפה מקור ל6? אבל ריבונו של עולם, איפה מקור ל60? איפה מקור ל60? יש מדרש רבה שמביא שהיו יולדים 60. מאיפה? מאיפה המקור ל60? יש בעל חיים שילד באמת 60. מה? כן, כן. מהמדרש רבה יש איזה שרץ הוא מצא. מהמדרש רבה יש איזה שרץ של 60. אף שושני, קשה לעיכול, לא נורא. גם הכרס מעכלת הרבה דברים שלא חשבת, אז גם זה בעזרת השם תתעכל. על כל פנים, איך הגענו ל60? אומר הבן איש חי, כתוב בגמרא אצל שלמה המלך,
שאמר לו הנביא, שלמה המלך היה לו 6 נשים, אמר לו הנביא, יוסיף לך השם כהנה וכהנה. כמה זה כהנה וכהנה? 2 מאן דאמרי בגמרא. מאן דאמר אחד אומר, היו לו 18 נשים. היה לך 6, כהנה וכהנה. כהנה זה 6, ועוד כהנה עוד 6. זה מאן דאמר אחד, 18 נשים. מאן דאמר אחר אומר לו 24. איך הגעת? כהנה הראשון, זה כמו שיש לך. נהיה 12. וכהנה, אומר הבן איש חי, אבב, הכפלה. 6 ועוד 6, 12, וכהנה, הכפלה. 24. לפי זה אומר הבן איש חי, שימו לב רבותיי בגאונות שלו. אומר הבן איש חי, ובני ישראל פרו, זה 6. למה 6? איך שתסביר? או בגלל העינוי שעינו אותם, אז 6 כנגד, כמו שאמרנו מקודם. וישרצו, זה הכפלה, 12. וירבו, 24. ויעצמו, כל ו' זה הכפלה, זה 48. במאוד מאוד אין ו', חוזרים למקור. 6 ו-6, הגענו ל-60. ככה אומר הבן איש חי, שזה וירבו וישרצו ויעצמו במאוד מאוד, מפה הוא לומד 60. ראיתי בויגעת, הרב גלינסקי מביא, היה ראש שיבת טלסט, רב אליעזר גורדון, זכר צדיק לברכה. יום אחד, הוא בא להתרים איזה מישהו, הוא היה איזה חצי רפורמי. למה אני צריך לתרום לחבר'ה צעירים? למה? יושבים לומדים, חמים את הכיסא, שילכו לעבוד. אני לא צריך לתרום בשביל כזה דבר. שילכו לעבוד. הסביר לו הרב, תקשיב, לומדים תורה. איזה תורה? יש תורה בבית כנסת, ספר תורה, נהדר. גם אני מגיע לבית כנסת, די. או לא, זה תורה שבכתב. הם עוסקים בתורה שבעל פה. מי צריך תורה שבעל פה? חס שלום, על כך הוא אמר. למה צריך? יש לי השגות על התורה שבעל פה. בוא נותן לי דוגמה. או לא, הנה, כתוב בפרשה, בני ישראל פרו וישרצו וכו'. בא רש"י מסביר, 6 בכרס אחת. מה גרם לרש"י להסביר את זה? הוא כבר נהיה פרשן של רש"י. אומר אותו משכיל, לרב, רש"י הסביר את זה, כי כתוב שעם ישראל אחרי זה נהיה 600,000. אז רש"י היה קשה לו, איך הגיעו 70 נפש, וב-210 שנים נהיו 600,000, לכן רש"י הסביר, 6 בכרס אחת. נכון? אומר לו אותו גביר, אותו משכיל, הרב, אני אומר, לא צריך את כל הדרשות של התורה שבעל פה. אפשר להגיע בלי זה. קח 6 בכרס, קח משפחה ממוצעת, 7 ילדים. 210 שנים זה 6-7 דורות. תעשה חשבון במחשב, אתה מגיע כמעט ל1,000,000 איש. ולא צריך, עושה חשבון. תעשו 7 דורות, כל דור. 7 ילדים, 7 ילדים, 7 ילדים. לא 6 בכרס אחת ולא בלגן. 7 ילדים. אתה מגיע לזה, גמרנו. אומר לו הרב, קודם כל אתה החלטת שהסיבה היא בגלל שרש"י לא ידע איך לסדר את ה-600,000. לא כתוב את זה בשום מקום. אבל בוא נגיד, לו יהי כדבריך. אתה אומר שאפשר להגיע ל1,000,000 איש גם בלי 6 בכרס אחת? אבל רגע, 80% מתו במכת חושך. שכחת? אז איך נהיה 600,000? 80% מתו ביציאת מצרים מכת חושך. והחמושים עלו בני ישראל 1 מ-5. ככה רש"י מביא. אז ממילא, איך נשארו בכל זאת 600,000? כנראה 6 בכרס אחת. אבל לא, כבוד הרב, אל תכעס, אבל גם זה לא כתוב בתורה. תורה שבעל פה, נו שוין, עזוב, זה לא כתוב בתורה. אבל לא, רגע, אז בואו נעשה סדר. אם והיה ואני אוכיח לך שצריך 6 בכרס אחת, את הדרשה, אז ממילא צריך ש80% מתו במכת חושך, זה אמת. אז ממילא צריך תורה שבעל פה, אז צריך לומדי תורה, אז אתה תורם לי 1,000 רובל? הבנתם את השרשרת שהוא עשה לו? אמר לו כן. אמר לו ככה, אם אני אוכיח לך שהיו 6 בכרס אחת, אז ממילא צריכים, כי לא היה מלא, אז צריכים שימותו 80% מכת חושך, כדי להגיע בסוף ל600,000 ולא לטריליון, אז צריך תורה שבעל פה. כי אתה כבר לא הסתדרת לבד. צריך תורה שבעל פה, אם לא איך תדע 6 בכרס אחת, זה תורה שבעל פה. ואם צריך תורה שבעל פה, אז צריך לומדי תורה. ואם צריך לומדי תורה, אז אתה צריך לתרום להם, תתרום 1,000 רובל. לא סגור הרב, הכסף זה לא הבעיה. בוא, תסגור את הפינה הזאת, אתה מקבל את הכסף. סגור את הפינה הזאת, הכל בסדר. אמר לו הרב, תקשיב טוב. כמה, אתם יודעים שבהתחלה, הבחורים, הם היו הכהנים כביכול. בגלל שהם חטאו בחטא העגל, פדו אותם, החליפו אותם עם הלוויים. בהתחלה זה היה בחורים. זה עבר להיות הלוויים. כמה בחורים אז היו? 22,000. איך כתוב? שספרו את הבחורים, 22,730 משהו. פסוק פורש בתורה. 22,000. כמה היו עם ישראל, ידידי היקר, שואל אותו הרב? 600,000. כל אחד מוזמן להוציא מחשב, לעשות 600,000
הרי בכור זה אחד למשפחה. יש 2 בכורים במשפחה? אין, אחד למשפחה. קח 600,000, אמר לו הרב, תחלק את זה במחשבון ל-22,000 בכורים, המחשב יראה לך 27. עכשיו זה, 600,000 זה רק בני 20 עד בני 60. היה עוד איזה 400,000 מתחת 20 ומעל 60. יוצא שכדי להגיע ל-22,000 בכורים, הרב שושני, אני צריך שיהיה בכל משפחה, הרב וייס, אני צריך שיהיה בכל משפחה 50 ילדים. זה יכול להיות אם לא היו נולדים 6 בכרס אחת. או קיפל את הזנב, כתבת צ'ק, כן. אתה היית מרוכז ולא הבנת או לא היית מרוכז? עוד פעם. 50 בכל בית. עוד פעם. אומר לו הרב, כתוב שהיו 22,730 בכורים. בסדר? בכור זה אחד למשפחה. קח 600,000 שהיו עם ישראל, תחלק את זה ל-22,000 בכורים כדי לדעת כמה היו בכל משפחה, יוצא במחשב 27 נקודה משהו. זה היו רק בני 20 עד בני 60. מה? אז עוד יותר אם כבר. אז עוד יותר. אז עוד יותר. יפה מאוד. עוד יותר. עכשיו תכניס עד גיל 20 ומגיל 60, יוצא לפחות 50 במשפחה. יש אפשרות כזאת, אם יש רק 7 ילדים במשפחה, להגיע ל-50? בלי 6 בכרס אחת, יש אפשרות להסביר את זה? הוא אמר, תודה רבה. אומר הרב גלינסקי, אותנו לא מעניין מה 1,000 רובל שהרב הוציא, אנחנו הרווחנו פירוש לדורי דורות, כדי להסביר עוד ראייה לאנשים שקשה להם לקבל את זה, שנולדו 6 בכרס אחת. איך זה עובד אז על ה-60? לא הבנתי. זה לא 60. לא, זה לא קשור ל-60, זה הולך על ה6. טוב, אנחנו ממשיכים, ויקום מלך חדש המצרים, פסוק ח', רבותיי, מאוחר, לא יודע למה השעון ממהר היום, אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, אבא נתחכמה לו וכולי, צריך לחלע את העם הזה חס ושלום, יותר מדי. ואז מה קורה? אני עובר דף, פסוק ט"ו, עמוד 4, ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות, מילדות היהודיות, אשר שם האחת שפרה. תראה מה זה, גם המצרים הרשעים האלה ידעו שאם רוצים תפקיד כזה רגיש צריך יהודיות בתפקיד. ילדות העבריות, למה היו ילדות עבריות? הם נשים עם רגש. שם האחת שפרה ושם השנית פה. ויאמר בילדכן את העבריות וריתן על האבניים, אם בן הוא ועמיתן אותו. שימו לב, בהתחלה הוא מבקש להרוג רק את הילדים של היהודים. הם לא עשו מה שהוא אמר. ויקרא מלך מצרים, פסוק י"ח למילדות, למה עשיתם הדבר הזה? ותחיינה את הילדים וכולי, ותאמרנה לו כי לא כל המצרים וכולי. תסתכלו פסוק כ"ב בעמוד 6, ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד. רגע, בהתחלה אמרת לזרוק למים רק את העבריות. אחרי זה אתה פסוק כ"ד מבקש כולם, מה קרה? אז רש"י על המקום מתרץ תשובה אחת. אומר רש"י, מה קרה? באותו יום אמרו לו האינסטגנינים שלו, היום ייוולד מושיעם של ישראל. ואנחנו לא יודעים אם זה יהיה מהמצרים או מהיהודים, ואז אותו יום הוא החליט, טוב, אז היום תהרגו את כולם. גם מצרים? גם מצרים, גם יהודים וכו'. שאלת השאלה, רבותיי. סתם שאלה, למה מגיע להם שכר להם ילדות? זה הלכה מפורשת בשולחן ערוך, של יהודי אסור להרוג יהודי. כאילו מה, צריך לקבל פרס על זה? מי שלא הורג, מגיע לו שכר? הם לא עשו פה איזה חומרה, איזה מעלה. זה הלכה מפורשת, שולחן ערוך. בא אליך מישהו אומר, או שאתה הורג או שאני הורג אותך, תהרוג. אני לא הורג. כאילו מה, מגיע להם מתנות? שום דבר, קימו שולחן ערוך. למה הדם שלך יותר טוב מהדם של השני? מה אתה אומר, יוסי? לא צריך למהר לעבור או משהו, לא? לא יודע. אז תשובה אחת פשוטה, יכלו להתפטר מהעבודה. מישהו הכריח אותם לעבוד בעבודה? תודה רבה פרעה, הבנו מה אתה מבקש, הנה מכתב פיטורים, חפש עבודה אחרת, מנקות במעון. גמרנו. אבל הם אמרו, אם יבוא מישהי אחרינו, מי יודע אם הם ישפרו על זה? אנחנו נשאר ולא נקשיב לו. לכן מגיע להם שכר, זה פירוש אחד. פירוש שני, פרעה המתוחכם, אמר להם, הוריתם על האובניים. אומר האור החיים הקדוש, מה זה על האובניים? לפני שנולד, ייתן לכם סימן, תזהו אם זה בן או בת ותמיתו אותו. עכשיו, להרוג עוברים זה קל יותר. להרוג עובר זה לא מותר, אבל זה קל יותר. אז פה עדיין לא נולד. בכל זאת לא השתמשו בקולות האלה, אלא הוציאו את הילדים האלה לאוויר העולם. טוב, זה תשובה לעניין הזה. כתוב, שמה הם עונות לו לפרעה? מה הם עונות לו לפרעה? כי חיות הנה,
בטרם תבוא עליהן המיילדת וילדו. אני לא יודע אם פרעה היה טיפש או חכם, אני אבל לא הייתי קונה את התירוץ הזה. מה אתם אומרים? הם לא באו אליהם בכלל. הם לא באו אליהם בכלל. ככה הן מספרות לפרעה. תשמע, הן יולדות לבד, אנחנו לא מספיקות להגיע, הן כבר יולדות. נו, ברצינות. שב 5 דקות בחדר יולדות, אדוני פרעה, תראה בדיוק שאין כזה דבר. כולם יולדות לבד. לא, אבל היה להם תפקיד מסתם. יולדות בבית, אתה אומר. טוב. לי עדיין מוזר שפרעה קנה את התירוץ הזה. מה אתה אומר? גם 6 בכרס אחד, זה כאילו, יכול להיות דברים הזויים שם. בסדר, אז זה נס שפרעה אולי לא מודע לו, כשהוא נטמעים באדמה, עוד הרבה ניסים היה שם. יונקים מהסלע, חלב. ראיתי סיפור כדי להסביר את הדבר הזה. לפני 75 שנה, אחד מהמנהיגים של העדה החרדית, אחד קראו לו הרב פרינלנדר, זה לא נראה לי אסיף תחיים, כדאי מישהו אחר. הוא מספר שיום אחד אבא שלו קיבל ממלך הונגריה מתנה, מקל כמו מקל של ככה זקנים, אבל מקל מהמלך עם צלב למעלה. ככה הביא לו מלך הונגריה. מה אני אעשה עם צלב? מקל עם צלב. אומר, אני אוריד את הצלב, המלך יוריד לי את הראש. מה אני אעשה? טוב, התלבט לרגע, בסוף אמר, מה יהיה יהיה. בום, חתך את הצלב. טוב, אחרי חודש, קבל הזמנה מהמלך לבוא. וואי, וואי, וואי. אני אבוא בלי המקל, וואי עליי, וואי על נפשי. יבוא עם המקל חתוך, אלוקים, כפרה עליך, יהיה בסדר. הוא מגיע עם המקל, נכנס למלך. המלך ישר נזעק. מה קרה למקל? אבל אדוני המלך, תחילה, היה ארוך לי קצת. אתה יודע, אתה בלי אני רב את המקל גבוה. ואני כאילו אדם לא גבוה מדי. אז קיצרתי. לא, בסדר, אבל קצרים מלמעלה? כאילו, קצרים מלמטה. אבל אדוני המלך, למטה היה בסדר, למעלה הייתה הבעיה. הוא אומר, קיבל את התירוץ! סתום בלום, קיבל את התירוץ. הוא אומר, בא להראות דבר אחד. כשאדם הולך עם השם, גם דברים הזויים יכולים להסתדר. זה מה שהיה פה עם הילדות האלה. הם נתנו לו תשובה הזויה, חיות הנה, כמו חיות, יולדות לבד. אתה תלך עם השם בתמימות, תן לאלוקים לעשות את העבודה שלו. אתה עושה את ההשתדלות שלך, אל תנסה לך בתחכומים. אתה תחפש תירוצים. פרעה, חיות הנה, התירוץ הכי הזוי בעולם. גם ככה אני חייבת את הסייעתא דשמיא. אם אני צריכה את הסייעתא דשמיא לאלוקים, זה כבר לא משנה כמה אחוזי סייעתא דשמיא הוא עושה. תגידי את התירוץ הכי דיביל בעולם, תני לאלוקים. הוא כבר יסדר את החלקים, שפרעה יהיה איזה סנילי באותו רגע, והוא בסוף יקבל את התשובה הזאת. כבוד הרב, אבל מה זה התשובה הזאת, כחיות הנה? מה הם אמרו? אמרו לו, אנחנו לא באנו לילד, הם ילדו לבד. באנו לא ילד. אבל הרב שושן, יש פה שאלה עצומה. שאל את זה בשולחן שבת, תגיד לי מה הרבנית אומרת. מה אומר להם פרעה? שימו לב, ויאמר מלך מצרים למילדות. ויקרא מלך מצרים למילדות, פסוק י"ח, עמוד 5. ויאמר להם, מדוע עשיתן הדבר הזה ותחיין את הילדים? לא מבין. צריך לומר מדוע עשיתן או מדוע לא עשיתן? רב שלמה, מה צריך לומר להם? מדוע עשיתן או מדוע לא עשיתן? לא עשיתן. הוא הרי ציווה להם להמית את הילדים. היה צריך לשאול, למה לא עשיתם מה שציוויתי? מה אומר להם אלון? מדוע עשיתם? זה לא הבעיה. מה תגיד? יש מפרשים מסבירים, לא, עשיתן הולך, שלא רק שהם לא המיתו את הילדים, אלא גם היו מטפחים, משפרים אותם. אם נגיד שפרעה ידע את זה, אז איך הוא קנה את התירוצים שלהם? אתם עוד החייתם אותם, שיפצתם אותם, הוא לא היה קונה את זה. חייב להיות שפרעה לא ידע שהמילדות היו משפרות את הוולד. אז פרעה צריך להגיד, חבר'ה, למה לא עשיתם הדבר הזה? לא למה כן עשיתם. מי אמר שהוא קנה את זה באמת? לא, מה זה מדוע עשיתם? מי אמר אבל שפרעה קנה את התירוץ שלהם? איזה תירוץ? שהם כמו חיות, שהן ילדות בבית. לא, זה הם עוד לא ענו, הם ענו לו אחרי זה. השאלה הזאת לפני התירוץ של החיות. אני שואל, פרעה בא בטענה, למה לא עשיתם מה שאמרתי, להמית את הילדים? למה החיה אותם? למה לא המתתם? הוא ציווה עליהם להמית אותם. אם בן הוא ועמיתן אותו. כשאתה בא למישהו ואתה רואה שהוא לא שומע לך, מה אתה אומר לו? למה לא עשית מה שציוויתי? זה העברית. מדוע עשיתן את הדבר הזה? לא עשיתם. מדוע לא עשיתן? ציוויתי להמית את הילדים. לא עשיתם מה שציוויתי. מה זה מדוע עשיתן? כלומר, מדוע לא עשיתם? יש צדיק קדוש, חסיד, קראו לו אבני נזר. מי היה הבן שלו, יוסי? הרב שער ישוב כהן. לא, לא. הבן של אבני נזר היה שם משמואל. מתי היורצייט שלו, מי יודע? כשעה הזאת ברגע זה, הלילה. יורצייט של השם משמואל. שם משמואל. זה לא בדורנו, זה בסדר גודל של איזה 150 שנה. יום של בעל התניא היום. מה שאשתך יודעת, אנחנו לא נמצאים שם. על כל פנים, שימו לב רבותיי, אבני נזר
אבני נזר, אבא של השם משמואל, עוד מעט נגיע לשם משמואל. אבני נזר, שימו לב מה היה. יום אחד, אז הוא תירץ תירוץ, לפני הסיפורים. הוא תירץ תירוץ. למה פרעה אומר להם מדוע עשיתם? הוא אומר, כתוב לגבי בעל ואישה, שהם לא אמורים להיות בעל ואישה, אומרת התורה, ונחרטו הנפשות העושות מקרב עמם. שואל אבני נזר, האיש נקרא עושה מעשה. האישה לא עושה מעשה. למה קראו גם לאישה עושה? נפשות העושות. אומר אבני נזר, בהנאה זה עשייה. וגם האישה נהנית. כשהיא נהנית, היא עושה. אבל לפי זה הוא בא ומסביר, שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. אני עושה את השבת? כן. כשאתה בא לשבת כזה, זה באסה, אין רדיו, אין זה, הכל אסור, שבת שלך קדחת. אבל כשאתה נהנה מהשבת, אתה עושה את השבת. לעשות זה ליהנות. אומר פרעה מגיע, רואה את המילדות, מחייכות, מאושרות, פרצוף זורח. איזה אושר. בוא'נה, על האושר הזה, מדוע עשיתן? זה עשייה. השמחה שאתם נמצאות בה, זה זומם לי משהו. מדוע עשיתן את הדבר הזה? כי כשאתה נהנה, אתה כאילו עושה. הם אומרים לו, פרעה שלנו, חמוד שלי, ככה זה יהודי. חיות הנה, חיים, יהודי חי בשמחה תמיד, לא משנה מה קורה. המהות של יהודי, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. חיות הנה, הם חיים בשמחה תמיד. זה לא קשור לאיזה משהו, לא זממנו נגדך כלום. אנחנו פשוט חיים. למה אין? מה? אין. הנה, הם ילדות, בסדר, כי זה לא כפשוטו, ברור שזה דרש. חיות הנה. אז רגע, כבוד הרב, רבנו, הוא היה ממש תמים פרעה. פרעה לא היה תמים, הקדוש ברוך הוא עשה אותו תמים. כשהוא רצה עשה אותו ככה, כשרצה עשה אותו ככה. אם הזכרנו כבר את השם משמואל, נגיד סיפור קטן, כי זה האוטסייד שלו עכשיו. יש ברעננה, שמעתם על הרב אוברמן? צדיק ברעננה? אז יש את הבן שנמצא עכשיו, יש את האבא שנפטר ממש לא מזמן. אז האבא הזה סיפר סיפור, שהוא ככה היה כמעט עד לו חצי ממקור ראשון. ספר שאחד מהתלמידים של אבני נזר בא אליו, כבוד הרב, השם ירחם לא עלינו, אין לי ילדים. כל פעם הרב דחה אותו, הלוך ושוב, הלוך ושוב, אין תשובה. פעם אחת, כבוד הרב, אין לי ילדים. נו, אני תלמיד שלך, תברך אותי. אמר לו הרב, אתה רוצה שיוולד לך כומר? הוא נבהל. הוא הבין שהרב רואה שאם אין לו ילד, השם ירחם ילך לנצרות, יותר לא ביקש. שייר בלי ילדים ולא ילד כומר. זהו. נפטר השם משמואל, נפטר אבני נזר. נהיה האדמו"ר, השם משמואל. הוא לא יודע מה, ניסה את מזלו עוד פעם, אותו תלמיד. אמר רב חדש, ננסה את מזלי. בא לרב, הגיש לו פיתקה, איך זה נקרא? קוויטל. הגיש לו פיתקה, רוצה ילד. הוא רב חדש, השם משמואל. מי שבאח אבותינו, לא, זה ספרדים ואחים ככה. אמר לו, בעזרת השם, עוד השנה, בן זכר. בירכת? יופי. כבוד הרב, אבא שלך אמר לי, אתה רוצה שיהיה כומר? הוא נחרד. כאילו בירכתי אותו לבן, ולפי מה שאבא שלי אמר, הולך להיות כומר. 10 דקות עושה לו חזור בחדר, השם משמואל, כולו אחוז בסרפים. עד שהוא אומר לו, בסדר, יהיה בסדר בעזרת השם. הלך. אומר הרב אוברמן, נולד להם בן, גדל, ירא שמיים, שרד את השואה, הגיע לארץ, פגשתי אותו. אותו בן. שאלתי את הבן הזה, איך ניצלת מהשואה? הוא אומר, לקחתי תחפושת של כומר, וכל השואה התנהלתי עם התחפושת הזאת. הוא אומר, בזה התקיים מה שאבני נזר אמר, וגם מה שהשם משמואל אמר. מצד אחד לבש בגדים של כומר, מצד שני היהודי ירא שמיים, ובמדים האלה של הכומר הוא בעצם משתמש כדי להינצל ולעבור את כל התקופה הזאת של השואה. טוב, תסתכלו פרק ב', פסוק ט"ז. פסוק ט"ו, פרק ב', פסוק ט"ו. ידוע, משה רבנו גדל, יצא אל אחר, אתם יודעים מה? בואו תסתכלו מפסוק י"א, זה גם קשור לעניין. ויהי בימים ההם, ויגדל משה ויצא אל אחר. משה רבנו רק גדל, עכשיו כתוב שהוא גדל. 13, 12, 14, בר מצווה. יצא אל אחר, וירא בסבלותם. מכה את המצרית, טומן אותו בחול. יוצא ביום השני, שני יהודים רבים מכות, למה תכה רעיך וכולי? ואז מגיע פסוק ט"ו, וישמע פרעה את הדבר הזה. מישהו פה הקים משמרת הצניעות, עשה פה משטרה לעצמו, הורג יום אחד גוי, יום אחד בא לאיים ליהודי, וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה. ויברח משה מפני פרעה, וישב בארץ מדיין וישב על הבאר. מי שקורא את כל הפסוק הזה, זה נראה שכל הפסוק הזה קרה באותה תקופה. פרעה שמע, משה ברח, הגיע לבאר, והנה מפה השידוך. אול כהן מדיין, 7 בנות וכו'. ככה זה נראה.
אומר הרמב"ן, אל תיפול בפח. אומר הרמב"ן, שימו לב, משה רבנו מתי היה כשהוא ברח מפרעה? הוא רק גדל, ויגדל משה ויצא אל אחיו. ילד בן 14, 13, 15. אומר הרמב"ן בוודאות פחות מגיל 20. ויגדל ויצא אל אחיו. משה רבנו בורח מפרעה, מגיע למדיין, ציפורה, מיד אחרי זה השם מדבר איתו, שולח אותו לפרעה. באיזה גיל משה רבנו עמד אצל פרעה, מי יודע? 80. אומר הרמב"ן, 60 שנה נעלמו לנו מהחיים של משה רבנו. כל חייו של משה כמה? 120. חצי מהחיים של משה אין זכר בתורה מה קרה איתו. חצי מהחיים. מי חלם על זה? אתה בטוח שמשה רבנו מוזכר טריליון פעם בתורה. אני יודע מה קורה איתו כל יום, פעמיים ביום. 60 שנה, אומר הרמב"ן, אין לנו. ה-60 שנה האלה הם החצי הראשון והשני של הפסוק. וישמע פרעה את הדבר הזה, היה בגיל 20. הגיע וישב בארץ מדיין בגיל 78-80. ככה הוא אומר, וישב בארץ מדיין, בא ללמד. בא ללמד, אומר הרמב"ן, וישב בארץ מדיין, פעם ראשונה שהתיישב. אומר הרמב"ן, דרכם של הגולים, שהם לא נמצאים קבע באיזה מקום, כי רודפים אחריהם, הוא כל יום עובר דירה. הפעם הראשונה שמשה התיישב בארץ מדיין, 70 וקרוב לגיל 80. עכשיו תקשיבו טוב, מה אני הולך להגיע עם זה. משה רבנו הצדיק, אם אני בא ליהודי, תגיד לי, אתה יכול להלוות לי 20 שקל? לא, אני לא מלווה. למה? מצווה מהתורה, אתה מכיר שיש מצווה כזאת בתורה? לא, עזוב, לפני 15 שנה הבאתי למישהו איזה 300 שקל, לא החזיר לי, גמרנו עם זה. לא, אבל מצווה מהתורה, לא יודע, לא החזיר לי, עזוב, לא. מי שתכווה ברותחים, נזהר בפושרים, לא מלווה. אתה בא למישהו שלישי, אח שלי, לוקח הלוואה לא ממך. אתה מוכן לחתום ערבות? עזוב אותי, אני לא חותם ערבות. למה? אתה יודע איזה חסד זה? כן, אבל תשמע, לפני 25 שנה, גיסי החתים אותי, 500 שקל אכלתי אותה בגללו. עזוב, אני לא מתעסק עם הדבר הזה. אבל בוא, זה חסד, מצווה, ערבות, אני מכיר אותי מהבית כנסת, מהשכונה, מסבתא שלי. לא חותם ערבות. האדם נכווה ברותחים, בא להתעסק איתי. אבל זה מצווה, לא מעניין אותי. לך למצוות למישהו אחר. משה רבנו, כל עם ישראל עובד כמו חמורים במצרים, קוברים להם את הילדים, והוא בבית של המלך, אצל פרעה, כמו קינג, גדל כמו נסיך. יום אחד שומע צעקות בחוץ. מה קרה? יש מצרי מרביץ ליהודי. שב בבית, קח נרגילה. מה אתה עזוב אותך. פה מישהו בצרה. יוצא בחוץ, רואה מה קורה, בום, פיצוץ למצרי, קובר אותו בחול. חוזר לבית של פרעה, כאילו לא קרה כלום, גאץ את עצמו, מתנקה יופי. כאן למחרת, רואה שני יהודים רבים. עוד פעם יוצא, בא לתקוף. עד שההוא הולך להלשין, משה בורח. עכשיו תגידו לי אתם, אם זה היה קורה לכם, כמה פעמים הייתם מתחרטים על מה שהתערבתם? 60 שנה, בלי אבא, בלי אמא, בלי אישה, בלי ילדים, לא בבית של המלך, זרוק, נע ונד יהיה בארץ. ריבונו, למה נכנסתי לזה? איזה טיפש הייתי. איזה טיפש הייתי. מגיע גיל 80, מגיע משה לבאר. מה האירוע הראשון שמסופר אחרי 60 שנה? הוא רואה שמתנכלים לבנות של יתרו, ויבואו הרועים ויגרשום, ויקום משה ויושיען. תגיד לי, לא למדת לקח? 60 שנה גלית, רק בגלל שהתערבת. אין אצל משה ללמוד לקח. אני במהות שלי, במנטליות שלי, זה להציל כל יהודי שנמצא, כל אדם שצריך עזרה. אבל 60 שנה בגלל זה לא מעניין אותי. אם זה מה שצריך, זה מה אני עושה. זה יסוד גדול. עד כמה אדם צריך לראות מה אפשר לעשות למען האחר. אז איך הם מזהות אותו כאיש מצרי? מה? חלפו 60 שנה, איך הם מזהות אותו כאיש מצרי? הלבוש שלו, לבוש בית ברח ממצרים 60 שנה, הוא כבר החליף את הלבוש 10 פעמים. זה על המצרי שהוא הרג, בגלל זה שהוא בא, זה המצרי. אני לא יודע איך חשבו שהוא איש מצרי. אני לא יודע לענות לך איך חשבו שהוא איש מצרי. אולי שאלו אותו מאיפה אתה, הוא אמר במצרים. אני לא יודע. במצרים הוא ברח 60 שנה. לא, אבל שאלו אותו מאיפה אתה, אני מצרים. מה אגיד להם? הייתי בלי בית? מה אגיד להם, אני הומלס? מי התחתן עם הומלס? אמר להם, אני תייר במצרים. מי שעלה מראש, עכשיו עושה גם אחרי 70 שנה. אולי המבטא אומר פה הרב זה. מבטא? כן. זה שהוא הרג את המצרי, אז על המצרי הוא מדברים. לא, פה כתוב שהם סיפרו לאבא שלהם, איש מצרי צילנו מיד הרועים. איש מצרי צילנו. מדברים על משה. טוב, חבר'ה, דבר אחרון רבותיי,
דבר אחרון, כתוב בהמשך הפרשה, נשאר מרוקאי גם החשבון נקרא. תסתכלו בעמוד 13, בעמוד 13 פסוק כ"ג. עמוד 13 פסוק כ"ג. ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותעל שוועתם אל האלוהים מן העבודה. תגידו לי, מה קודם מגיע כשיש לאדם צרה? הנחה? או זעקה? מה, איך התהליך? קודם הנחה, אחרי זה זעקה, כשיש לאדם חלילה איזה צרה שלא יבוא, או קודם זעקה, אחרי זה הנחה? זעקה אחרי זה הנחה. ברור שקודם זעקה, אחרי זה הנחה. הזעקה היא בקטע של הכאב הראשוני שהוא לא נשלט, וההנחה זה כאילו, מה יהיה כזה, כאילו, די, מה יהיה? לא. למה כי הנחה? אתה בהתחלה קשה לך, אז אתה זועק! אתה לא מתחיל לצעוק אחרי. לא נכון. זה קורה אחרי. אחרי אתה כאילו צועק, ואז כאילו, טוב, השלב של הצעקות עבר, עכשיו אתה חי עם הדיכאון. זה כזה הנחה. לא משנה. כל פנים, אני ראיתי מישהו מסביר ככה. הוא אומר, עם ישראל כאב על שני דברים. מצד אחד, כשמת מלך מצרים, מה זה מלך מצרים? אומר רש"י, נצטרה, והיה שוחט תינוקות ישראל ורוחץ בדמם. רב שושני, עוד דקה, אל תאבד את החידוש. תסתכל את הרש"י בטור הימני למטה. וימות מלך מצרים, נצטרה, והיה שוחט תינוקות. 150 תינוקות בשחרית, 150 תינוקות בערבית, וטובל בדם שלהם. מה אומר הפסוק? בואו נקרא ביחד. ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים. רומז כאן רש"י להרג התינוקות המטורף, ויאנחו בני ישראל מן העבודה. תגיד לי, מה נסגר איתך? אדם הורגים לו את התינוק שלו והוא בוכה על העבודה? 300 תינוקות נשחטים כל יום. עם ישראל צועק על העבודה. שושני, זה נראה לך הגיוני? אדם צועק, כמה שיהיה קשה לו בעבודה, שוחטים את הילד שלו. לכן חייב להיות, פה היה שני דברים. עם ישראל צעק, ויאנחו בני ישראל מן העבודה. זה, כשאדם כואב לו על העבודה, קשה לי, זה הנחה. ויזעקו, זה על 300 תינוקות, זה מתאים זעקה. הנחה זה על העבודה, זעקה זה על התינוקות. וישמע אלוהים את נאקתם, שימו לב, שימו לב, שימו לב, ויזכור אלוהים את בריתו וכו'. מה כתוב? ותעל שוועתם אל האלוקים מן העבודה. סליחה, למה התינוקות לא עלה לאלוקים? הזעקה על 300 תינוקות כל יום לא עלתה לאלוקים. זה שקשה להם בעבודה, זה עלה לאלוקים. אומר בספר חומת ענך, כל 300 תינוקות האלה שמתו, ידע בורא עולם שהם רשעים עתידים לצאת. עם ישראל לא יודע, אז הוא בוכה, צועק, צורח. הקדוש ברוך הוא לא כואב לו על התינוקות. הוא מציל אותם, שימותו זכאים ולא חייבים. כל 300 תינוקות האלה עתידים להיות רשעים. אין לו בעיה. על מה עלתה שוועתם אל האלוקים? מן העבודה. אנחנו נוסיף. אנחנו יודעים שכל מי שנהרג על קידוש השם, כי הוא יהודי, עולה בטיסה ישירה למדרגה הכי גבוהה. 300 תינוקות האלה נשחטו כי הם אוגנדים, כי הם יהודים. אין מה להצטער. התינוקות האלה המאושרים ביקום. כשההורים שלהם יבואו לשמיים, הם לא יצליחו להגיע למדרגה שלהם. אתם יודעים, היה חטוף אחד למשפחה חרדית מבני ברק. קראו לו אליה טולדנו. שמעתם? לא מזמן מצאו את גופתו. אליה טולדנו. ברחוב חזון איש. ההורים שלו שם גרים. אבא שלו עורך דין מוכר. אז אני סיפרתי פה בכולל, דיברנו יום אחד על אליה טולדנו הזה. עכשיו הוא יצא מהדרך. היה בחור ישיבה, למד בישיבה עם אחד האברכים פה ביחד. ישיבה בבני ברק. בשלב מסוים יצא מהדרך, אבל יצא. פקר. לא יודע מה זה פקר, אבל הלך לאוללולו. מי שמגיע לשמחת תורה למסיבה, אז השם ירחם. אפשר להבין. יצא רחוק. אמרתי להם פה בכולל, חברים, כמה בטח האבא היה בצער על הבן הזה כשהיה חי, כמה מריבות היה לו איתו. היום, האבא יצטרך כל החיים שלו ללמוד תורה בתענית דיבור, אולי יזכה לראות את הקצה הקרסול שלו בעולם הבא. אולי יזכה לראות את האור של הפנים שלו. כתוב הרוגי מלכות, מי שנראה כיהודי, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. הלך אחד האברכים פה, לנחם אותו. סיפר לו בשמי, הוא מכיר אותי, אבל הוא לא יודע שהוא מכיר אותי, הוא לא יודע מה בשם שלי, אנחנו גרים אושרי ליד, גר רחוב לידו. סיפר לו את זה. הוא התחיל לצעוק, ניחמת אותי, חייך מאוזן לאוזן. בשבעה היה כל כך שמח. למה בעצם אתה בוכה?
על מה אתה בוכה? אם הוא היה חי, יש לך מה לבכות. על מה אתה בוכה עכשיו? כשהוא חי, יש לך מה לבכות. היום תשמח. הבן שלך קפץ את כל העולם הזה בקפיצה אחת, ישר לעומק, עומק הגן עדן. כמה שקשה, כמה שכואב. עדיין הגיע למדרגה הכי גבוהה בעולם. הוא אומר, היו פה הרבה אנשים, הרבה רבנים, אבל כמו שאתה ניחמת אותי, לא היה אף אחד שניחם אותי. אין לך מה להצטער, תשמח. יהי רצון שנשמע רק בשורות טובות. וכבר שבוע הבא נחגוג עם כל המשוחררים. בעזרת השם. שבת שלום.